שלום, נדבר כמה דברי תורה בעניין הפרשה הבאה עלינו לטובה בשבת זו, בפרשת פקודי. כמו שמתחילה הפרשה, אלה פקודי משה, וזו הפרשה האחרונה שמסיימת את ספר שמות. בדרך כלל הפרשה הזאת באה מחוברת עם פרשת ויקהל שקראנו שבת שעברה. אבל כיוון ששנה זו היא שנה מעוברת, אז ממילא מתחלקים באופן זה. שבת שעברה קראנו ויקהל, שבת זו אנחנו קוראים פקודי. דרך אגב, רק נאמר איזה דבר קטן, הרי הלשון של ויקהל שאמרנו בשבת שעברה, זה לשון להקהיל, כלומר יש עניין של איחוד, שמשה ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, כולם הביא אותם והקהיל אותם, ואז יש בזה עניין של אחדות. פקודי, נכון שהפשט של המילים כאן, אלה פקודי משה, זה לשון שהוא רוצה לתת חשבון על כל הצדקות שקיבל, על כל התרומות שהוא קיבל, והוא היה מעין גבי צדקה. אבל אפשר גם כן להשליך בעניין הזה גם כן עוד רעיון שחשוב מאוד לרעיון האחדות. אמרנו שויקהל זה לאחד, להקהיל זה לשון אחדות. ולשון פקודי זה מלשון הפסוק כי פקוד פקדתי אתכם, שזה לשון של גאולה, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לעם ישראל שהוא יפקוד אותנו ויוציא אותנו ממצרים. הרי שפקודי זה גם לשון של גאולה. אז אנחנו מבינים שיש כאן שני דברים, כיוון שכבר הזכרנו שהפרשת פקודי היא בדרך כלל, כשזה לא שנה מעוברת, היא נקראת ביחד עם ויקהל, לתת לנו רמז שכאשר יש אחדות בישראל, ממילא הגאולה באה. שאין הגאולה באה אלא רק כשיש אחדות בישראל, כמו שמובא במדרש, שאין ישראל נגאלים אלא כשנעשים אגודה אחת. וזה רמז נחמד לימים האלה בעיקר, כיוון שבימים האלה בארץ ישראל אנחנו רואים שמצב קצת, אפשר לומר, משווע מבחינת המחלוקות הפוליטיות שאנחנו עדים להם. כל המפלגות, אפילו הלשון של מפלגות זה לשון פילוג, ופילוג זה כמובן ההפך של איחוד. אין זה משרת אותנו, בוודאי, לא, בוודאי לא בתקופות האלה, שהן די מסוכנות לעם ישראל, כשאנחנו מוקפים זאבים ועורבים שצמאים לדם יהודי. אנחנו מאוד זקוקים לאחדות, כפי שהבטיחו לנו חז"ל, גם לצורך לנצח. כדי לנצח תמיד צריך אחדות. שאין, שחזל אומרים שבשעה שעם ישראל מאוחדים, אין אומה ולשון יכולה לשלוט עליהם. אז ברור שכאן זה אחדות, זה גבורה עצומה. ולכן פקודי זה גם כן לשון פקידה, לשון גאולה, שהשם פקד אותנו וגאל אותנו, אחרי שקראנו ויקהל, כלומר אחרי לשון האחדות שיש בישראל, מיד באה לשון גאולה בעם ישראל. יהי רצון שכך יהיה. ועכשיו נאמר עוד איזה עניינים לגבי הפרשה עצמה. הפרשה הזאת כולה רק תיאור שמשה מציג כגבי נאמן. גבי נאמן כמובן מגיש את כל החשבונות שיש לפי התרומות שנתקבלו. וכידוע שעם ישראל נתבעו ונדרשו
לתרום למען המשכן. הרי המשכן זה בעצם המקדש הראשון שהיה לישראל, לפני בית המקדש הראשון שנבנה על ידי שלמה המלך, ואחר כך כמובן המקדש השני של הבית השני, אבל המשכן זה היה הדבר הראשון. בצאת ישראל ממצרים נדרשו לתרום זהב וכסף ונחושת, לעשות מקדש לקדוש ברוך הוא, וזה מה שנקרא המשכן. למה זה נקרא משכן? כי השכינה, המשכן זה מלשון שכינה, והשכינה שורה בישראל דרך המקדש. עכשיו, מה כתוב? אם כן, אמרנו שכאן מדובר שמשה רבנו נאמן גדול. כי הרי האמת היא שהוא לא היה צורך להגיש חשבונות. מי זה לא האמין במשה רבנו? היש אחד שלא האמין? אבל מעניין שאפילו לפי ההלכה, אין כאן ציווי, אין כאן דרישה שיציג את החשבונות של כל, הרי בתור גבאי צדקה, בתור גבאי של כל התרומות שנפלו, הוא היה אחראי להם. אבל זה לא אומר שהוא היה חייב שמבחינה הלכתית יהיה חייב. הרי מצאנו שהבח, הבית חדש, הפוסק הגדול שיש לנו בשולחן הבטור ביורה דעה, יש לנו שם הבח פוסק ביורה דעה בסימן רש נון זין, שאף על פי שגבאי צדקה הקשרים אין מדקדקים אחריהם, לא צריכים לשאול אותם, תגיש חשבונות, אנחנו רוצים לדעת אם אתם נאמנים, אבל גבאי צדקה שהם קשרים לא מדקדקים עליהם, אבל בכל זאת כותב הבח, הבית חדש, שהוא פוסק שבעצם בכל זאת טוב שיתנו חשבון. ממי למדנו? הנה למדנו ממשה רבנו, שאף על פי שאף אחד לא דקדק אחריו וכולם האמינו לו, כי הוא כמו שכתוב בכל ביתי נאמן הוא, אפילו הקדוש ברוך הוא מעיד על משה רבנו שהיה נאמן ביותר. ואם כן, ובכל זאת רואים את האצילות הגדולה של נשמתו של משה רבנו, שהוא העדיף להציג את הכל, שהכל יהיה ברור, שלא יימצא אפילו אחד שיפקפק כלשהו, באיזה שהוא חשד כלשהו לגבי אמינותו בענייני גביית הכספים, בענייני גביית הזהב והכסף, הנחושת והכל שהיה דרוש למשכן. כפי שמצינו במשה רבנו, שנתן חשבון מנדבות המשכן, ככה גם כן אפילו גבאי צדקה רציניים וקשרים, אף על פי שאין צורך לדקדק אחריהם ואין מדקדקים אחריהם, בכל זאת טוב שיגישו חשבון על מנת למנוע שאפילו אחד בישראל לא יפקפק באמינותם. מסופר על רבי חיים זוננפלד. זה רב גדול שהיה לפני כמאה שנה, רבה של ירושלים, לפני קום המדינה. זה היה היישוב שהיה בעיר העתיקה בירושלים. הרב הראשי היה הרב זוננפלד. הוא היה צדיק גדול. אמנם, כמובן היה שייך לכת החסידים, אבל הוא היה צדיק גדול וגאון עצום בתורה. אבל איך אנחנו יודעים עד כמה הגיעה צדקותו? בכך שהיה נאמן ביותר. הרי הרבה כספים היו באים לידו. כפי שידוע, רב ראשי באים כספים רבים לידו. כדי שעל מנת שיטפל, אם זה ביתומים, אם זה במפעלים של תורה, וכן על זה הדרך. והנה יום אחד הוא מקבל מעטפה, שבאה מארצות הברית. והכתובת שלו. פותח את המעטפה, והוא מוצא $10,000 בצ'ק. נפלא, איזה תרומה נפלאה, ממש עושר הגיע. הוא יכול עכשיו לפרנס הרבה מהצריכים, והנצרכים כמובן. אלא שהרב סגר את המעטפה, סידר וכתב מחדש את הכתובת, ושלח את זה בחזרה לזו ששלחה. כיוון שהייתה אישה, היא ששלחה את זה.
תרמה, מה אפשר לדרוש יותר? אבל הוא החזיר לה את זה, וכתב לה, גבירתי היקרה, תודה רבה על הצדקה הנפלאה שלך, אבל אני מחויב להחזיר לך, בגלל שיש הלכה מפורשת, שאסור לאישה לתת צדקה גדולה, מבלי רשות של בעלה. כיוון שלא ראיתי שהייתה שם הרשות של בעלך, אני מחויב להחזיר. בינתיים באמריקה, בארצות הברית, נודע לבעל שהיא שלחה סכום גדול, ואז חמתו בערה בו על אשתו, והתחיל להתקוטט איתה. איך העיזה לעשות דבר כזה? עוד אינו מדבר איתה בכעס ובזעף, הגיע הדבר והביא את המכתב הזה שהיא שלחה ושחזר עליהם על ידי הרב זוננפלד. פתחו את המכתב וראו, ואז נודע לאיש עד כמה, שכיוון שלצערנו הרב, האיש הזה, כשראה שזה, הוא התחיל לדבר על כל הרבנים, שכולם גנבים וכו'. כשפתח את זה, נדהם לראות את הצדקות של הגאון הזה, ומה עשה? הכפיל את התרומה ושלח אותה, ברשותו כמובן וברשות אשתו, שלח אותה לרב חיים יוסף זוננפלד. אם כן, אנחנו מבינים כאן שגבאי צדקה, האמינים והקשרים, כמובן אין מה לדקדק עליהם, רב גדול וצדיק גדול, מה יש לדקדק אחריו? אבל ראוי שיגיש את החשבון ויראה. במקרה כזה אין זה דומה כל כך לסיפור, אבל הסיפור מראה לנו בינתיים כמה חובה גדולה לדקדק בענייני גבאי צדקה, ולדקדק הרבה בעניין כל צדקה המתקבלת לצורך הציבור. עוד איזה שהוא רעיון שכדאי להזכיר כאן בדרשה הזאת, באמת השאלה נשאלת, למה הפסוק אומר אלה פקודי המשכן, משכן העדות? פעמיים המילה משכן. אנחנו יודעים שהתורה אינה מרבה להכפיל מושגים ומילים, רק כשיש צורך גדול כמובן. אם כן, למה כאן כתוב אלה פקודי המשכן, כלומר החשבונות שהציג משה על אודות המשכן, משכן העדות? למה פעמיים משכן? טוב, על זה באמת ישנו דבר די מפורסם, חידוש די מפורסם, שהוא חשוב מאוד מאוד לנו לדעת. וזה בא מיסודו של רבנו בחיה הספרדי, שהיה חי לפני קרוב ל-900 שנה. והוא כותב, משכן, סתם המילה משכן, בגמטריה זה 410. בוא נראה, משכן, מם, שין, כף, נון. מם זה 40, מספרה. שין, מספרה 300. כף, מספרה 20. נון, מספרה 50. תעשו את סך הכל, תגיעו לסך הכל 410. אז הוא אומר, כנגד 410 שנים, כמניין שנותיו של בית המקדש הראשון. בית המקדש הראשון החזיק מעמד 410 שנים שהתקיים. יפה. לצערנו הרב, כידוע, נבוכדנצר החריב את בית המקדש הראשון אחרי 410 שנים לקיומו. צריכים לדעת שקודם כל היה משכן לעם ישראל, ואחר כך היה משכן שילו שהתקיים, אם אני לא טועה, בערך כ-360 שנה. אבל בית המקדש הראשון שלנו, שנבנה על ידי שלמה המלך באישורו של דוד אביו, התקיים במשך 410 שנים. וזה רומז במילה משכן. עכשיו שאלנו, למה כתוב פעמיים? אלה פקודי המשכן, משכן העדות. אז אמרנו, על משכן זה 410. מה עם המשכן? למה נאמר המשכן? המשכן
זה עוד תוספת של ה. נכון? אז זה 5. כלומר, על החשבון שכבר אמרנו מקודם, 410, תוסיף ה, אז זה 5, אז זה 415. אבל אם תספור גם את האותיות של המשכן, זה עוד 5 אותיות. 5 אותיות של המשכן הזה ביחד יש לנו 420. 420 זה הרמז למניין שנותיו של בית המקדש השני. בית המקדש השני התקיים 410 שנים, עד שנחרב בידי הרומאים, כמובן, בידי טיטוס, וכידוע, 420 שנה התקיים בית המקדש, בית שני, 410 התקיים הבית הראשון. וזה מרומז במילים, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. עכשיו תשאל, מה זה העדות? העדות דרך אגב, זה גם כן המלבין מעיר שלמה זה נקרא העדות, מה יש כאן להעיד, אלא שהמשכן זה עד נאמן שקודם כל היה חשבון מדוקדק, שאין מה, אין שום אחד יכול לחשוש ולפקפק שאולי הייתה איזה מעילה של כספים ותרומות למשכן. כי חס ושלום, למה? כי אם היה אפילו שמץ קטן של גניבה, או של רמאות בכספים ההם, שבאו, שנתרמו לצורך המשכן, השכינה לא יכולה לרדת, לא יכולה לבוא לגור, לדור במשכן. למה? ברגע שיש אפילו טיפה של גניבה, כמו שחזל אומרים, הגוזל אפילו פרוטה מחברו, כאילו נוטל את נשמתו. כלומר, אפילו שווה פרוטה אם אדם גוזל, זה כבר נחשב גזלה שחייב אדם עליה לתת את הדין. וגזלה זה דבר רציני מאוד. כשאדם גוזל, אין לו אפשרות לחזור בתשובה, אלא רק עד שיחזיר את הכסף. אם לא מחזיר את הכסף, אתה לא יכול לחזור בתשובה. כמו שכתוב, והשיב את הגזלה אשר גזל, או את העושק אשר עשק. זה מה שכתוב בתורה בפרשת ויקרא. ולכן אין אפשרות, זה המצווה, זה העבירה היחידה שאי אפשר לחזור בתשובה עליה, אלא רק אם אתה מחזיר את הכסף. תחזיר את הכסף, אחר כך אתה יכול לחזור בתשובה ולבקש סליחה גם מהאיש שגנבת ממנו וגם מהקדוש ברוך הוא. אותו דבר גם כן הלוואה, אדם הלווה הלוואה ולא החזיר. אוי ואבוי, כל זמן שלא יחזיר, הוא לא יזכה לראות את פניו של הקדוש ברוך הוא, ככה רבותינו אומרים, ולא רק זה, לא יכניסו אותו בכלל, אפילו אם היה צדיק, ושקשר להיכנס לגן עדן, מעולם לא יכניסו אותו לשם. למה? חייב פרוטה קטנה, אפילו פרוטה, אם הוא חייב. ולכן אדם נורא צריך להיזהר, שאם כבר הוא צריך ללוות כסף ממישהו, הוא חייב לשים בדעתו שמעכשיו הוא משועבד לזה לגמרי, וחייב להחזיר, ואם הוא לא מחזיר, אין לו תקומה. אותו דבר גם כן בגניבה וגזלה. ולכן אנחנו מבינים מכאן שהעדות, משכן העדות, העדות מלשון עד, שהמשכן היה עד נאמן, שהרי שרתה בו השכינה, כידוע. אם כן, זוהי עדות נאמנה שלא היה שום שמץ של גניבה. אם כן, אנחנו מבינים עוד פעם כאן ראיה אחרת לנאמנות הגדולה של משה רבנו, שלמרות שהכל היה מצוין, עדיין הגיש את החשבונות, ולכן שרתה שכינה. כמה זה מלמד אותנו להיזהר מדברים קטנים אפילו, שלוקחים דברים קטנים ולא מחזירים או משהו כזה, יש אפשרות שאדם לא יזכה לראות פני שכינה. וזה העניין. עוד דבר קטן להגיד לגבי העדות, כתוב אלה פקודי המשכן, משכן העדות. העדות שם כתוב בלי וב, כמו העדת. עין דלת תף. כיוון שהתחלנו בגמטריאות בעניין משכן והמשכן, אז נאמר גם כן את הגמטריה של העדות. בלי וב כמובן. העדות, זה 5. עין זה 70. נכון? דלת זה 4. ותף זה 400, כמה יש לנו כאן ביחד? 479. תעשו את החשבון, 479. מה זה אומר המספר הזה? המספר הזה הוא בדיוק מניין השנים
שהיה קיים המשכן הזה לפני שנבנו בית ראשון ובית שני, עדיין המשכן התקיים במשך 479 שנים עד הקמת המקדש הראשון על ידי שלמה המלך. 479 שנים. אם כן, יש לנו כאן בפסוק אחד את הרמז להיסטוריה השלמה של עם ישראל. אז עוד פעם, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. המשכן, המשכן זה בסך הכל 415. תוסיף לזה את חמשת האותיות של המשכן, יש לך 420. כנגד קיום כמה שנים התקיים הבית השני, שהתקיים 420 שנה. הבית הראשון התקיים 410 שנים, כמניין המילה משכן. משכן זה 410 שנים. מה נשאר עכשיו לברר? כמה שנים התקיים המשכן עצמו לפני שני בתי המקדש? 479. איפה זה מרומז? במילה העדות. הרי לך ראיה עוד פעם שמכמני החוכמה האלקית נמצאים בכל פסוק ופסוק בתורה. הפלה ופלה. אלה פקודי המשכן, משכן העדות. והכל בריר ונכון וקיים. שבת שלום.